הכנה לשינה. זוהר לעם, לך לך. מאמר אחר הדברים האלה. סעיפים 268 ו-269. כתוב, אני לדודי ועליי תשוקתו. שבתחילה אני לדודי ואחר כך עליי תשוקתו. אני לדודי לתקן לו מקום בתחילה, בהתעוררות של מטה, ואחר כך ועליי תשוקתו. השכינה אינה נמצאת עם הרשעים, כיוון שאדם בא להיטהר ולקרב את עצמו אל הקדוש ברוך הוא, אז שורה עליו השכינה. וכמו שכתוב, אני לדודי בתחילה, ואחר כך ועליי תשוקתו. כי כשבא האדם להיטהר, מטהרים אותו.